שלום למשפחת אסיף, אני קרין עמנואל, ברוכים הבאים לסטודיו שלי. היום לכבוד הפסח הכנתי לכם פעילות יצירה בבצק סוכר של החיה הכי חמודה במכות מצרים, והיא כמובן הצפרדע. בגלל שאנחנו עובדים בבצק סוכר אז אני ממליצה לרחוץ ידיים טוב טוב לפני שאנחנו מתחילים לעבוד. חוץ מזה אני גם אשמח לראות אתכם בדף הפייסבוק שלי, פשוט חפשו בעברית קרין עמנואל, אתם תמצאו את זה די מהר. יש שם עוד פעילויות נוספות בבצק סוכר למי שנהנה מזה. ועוד דבר אחד אחרון שחשוב לי שתדעו, אם אתם מרגישים שאתם לא בקצב עם הסרטון, פשוט תעצרו אותו, תגיעו לשלב שאליו אני הגעתי ותתקדמו איתי. יאללה, מתחילים. מה שנצטרך לפעילות היום זה בצק סוכר ירוק. אני אגיד לכם עכשיו מראש את הגדלים, אבל אני מעדיפה שתעשו ביחד איתי כדי שהבצק לא יתייבש. אז יש לי כאן כדור אחד בקוטר 4 סנטימטרים, כדור אחד בקוטר 3 סנטימטרים, שני כדורים בקוטר 2 סנטימטר כל אחד, ושני כדורים בקוטר סנטימטר אחד כל אחד. קצת אדום, עוד קצת ירוק לתוספות, ממש קצת שחור, שני כדורים לבנים, אחד בקוטר סנטימטר, אחד בקוטר קצת יותר קטן, וקצת צהוב. שני קיסמים, כלי קטן עם מים ומברשת, כלי קטן עם מרגרינה או שומן צמחי אחר, וסרגל למי שרוצה להיות מדויק איתי במידות. כל זה אתם יכולים לעשות גם עם פלסטלינה, גומי קליי או כל חומר אחר, אני כאן מדגימה עם בצק סוכר. נתחיל. נתחיל מהגוף, ניקח כדור בצק סוכר ירוק בגודל 4 סנטימטרים, אני אראה לכם איך מודדים. אנחנו לוקחים את הסרגל, מניחים את הכדור עליו, ואז אנחנו רואים שיש לי כדור בקוטר 4 סנטימטרים. אני לשה בצק סוכר בצורה כזאת, עם האצבעות, ולא ככה. זה לא טוב, אוקיי? כי אז אני מחממת את הבצק. אני צריכה ללוש אותו כך, בצורה כזאת עם האצבעות, וכל הזמן מבחוץ פנימה, מבחוץ פנימה, וכך אני לשה את הבצק טוב ולא מחממת אותו. לאט לאט אני אוספת את כל השאריות לצד אחד. אם החתיכה הזאת גדולה מדי בשבילכם, אז אתם יכולים גם ללוש על השולחן בצורה כזאת, עם קרית כף היד. ואז שוב, אנחנו אוספים לכאן את כל השאריות לצד אחד, ואז יש לי צד אחד שהוא חלק, וצד אחר שהוא מקומצ'אץ'. ואז מאוד קל לי לכדרר את זה, ולהפוך את זה לכדור חלק. כשאני מכדררת אני לוחצת עם הידיים ואז צ'יק צ'ק נהיה לי כדור חלק. אוקיי? עכשיו אני רוצה להתחיל מהגוף של הצפרדע. בעצם זה מה שאנחנו עושים עכשיו, את הגוף. אז גוף הצפרדע הוא בעצם צורת טיפה. איך אני עושה טיפה? אני מניחה את הכדור על כף היד, מניחה את היד השנייה, ולא בצורה מקבילה אלא כמו פרפר, וכשהכדור כאן למטה אני מגלגלת ואז נוצרת לי טיפה. עכשיו בגלל שאני רוצה צפרדע שמנה אני לא הופכת את זה לטיפה ארוכה מדי. מצוין. אני מניחה כאשר חלק השמן של הטיפה מונח לי על השולחן. עכשיו אנחנו נעשה את הרגליים האחוריות בעצם. שתי אלו. זאת וזאת. אנחנו ניקח שני כדורים, כל אחד בקוטר 2 סנטימטר, נלוש אותם טוב, כך עם האצבעות, כמו שהדגמתי קודם, ונכדרר. עכשיו אני אראה איך עושים את הצורה של הרגל. אנחנו בעצם נהפוך את זה למעין נחש, אבל שבצד אחד הוא צר יותר ובצד השני
הוא רחב יותר. אז אני מגלגלת ככה, לכיוון אחד, בזווית בעצם. אפשר על השולחן, אפשר על היד, אבל בגלל שזה קצת גדול, אני נוח לי לעשות את זה על השולחן. אוקיי. אם לקחתם בדיוק כמוני, כדור בקוטר 2 סנטימטרים, אז צריך לצאת לכם עכשיו נחש כזה באורך 7 סנטימטרים. ואת השני בדיוק אותו דבר. בעצם מה אני עושה? היד שלי היא לא ישרה, אלא בזווית קצת. ואז נוצר לי מצב כזה שפה זה צר וכאן זה רחב יותר. עכשיו יש לי 2 אותו דבר. אני עושה את כף הרגל בצורה כזאת. אני מועכת מעיכה קלה בקצה, בקצה הדק. מעיכה קלה בקצה הדק. עכשיו אני רוצה שהרגל תהיה מקופלת. בסדר? אתם רואים פה שהיא יושבת בעצם על השולחן. אז אני רוצה שהרגל תהיה מקופלת ולכן אני מחזיקה את זה ביד. אני מחזיקה את הכף רגל שלי ופשוט מקפלת את כל הרגל. אני יכולה קצת לייצר לה את העקב, וגם אני יכולה ככה לעשות, לגלגל בין שתי האצבעות כדי שזה יהיה צר יותר. אוקיי, אני אראה שוב. אני מחזיקה בין האגודה לאצבע בעצם את כף הרגל, ומקפלת את כל הרגל עצמה. ופה את העקב אני יכולה קצת לעצב. וגם פה. עכשיו אני עושה את הברך שלי. באמצע, אני לא צריכה למדוד, אני בערך באמצע, אני לוקחת עם הזרת או עם אצבע אחרת שלי, ואני מגלגלת מצד לצד. אוקיי? שימו לב ששמתי את כף הרגל הפוך, לא ככה שהיא מסתכלת למעלה, אלא הפוך על השולחן, ואז זה פה יהיה השקע של הברך, וכשאני אקפל את זה, אז כאן תהיה לי הברך. אוקיי, אז גם כאן אני מקפלת. ברגע שיצרתי את השקע הזה, אז אני פשוט מקפלת בצורה כזאת. נעשה עכשיו את אצבעות הרגליים. אפשר להיעזר בהורים שיעזרו לנו לחתוך, אבל אפשר גם להשתמש בקיסם שיניים פשוט. איך אני עושה את זה? אני עכשיו רוצה לעשות לצפרדע 3 אצבעות, כמו כאן. רואים? 3 אצבעות. אני פשוט חותכת, אני יכולה לסמן לי 2 קווים מראש, בסדר? ואז אני לוחצת עם הקיסם עד למטה, על השולחן, וגם פה לוחצת עם הקיסם על השולחן. ואני ממש מוציאה משולשים, אני אראה שוב פה. אני מסמנת נגיד שתי נקודות שאני אדע איפה האצבעות, ואז אני עושה ממש מוציאה משולש אחד. אתם רואים? הולך. ומוציאה עוד משולש. זה חלק שהוא קצת קשה ואפשר להיעזר באחד ההורים. אם החיתוך לא יצא לי מאוד נקי, אני יכולה בין שתי האצבעות בעדינות לגלגל. אנחנו נדביק את זה לגוף. בעצם הרגליים שלי ככה, בצורה כזאת, 1, והנה השנייה. אני לוקחת את הכלי עם המים, אני טובלת את המברשת, ואז מנקה אותה על דופן הכלי, אבל ממש מורידה את כל המים כך שהמברשת תישאר לחה, אבל לא רטובה. אני מורחת כאן מים, ומדביקה את זה כאן. מהצד.
אני מיד ארים את זה כדי שתוכלו לראות. כף הרגל ממש מונחת על הרצפה, על השולחן בעצם. שוב, גם את הצד הזה אני מרטיבה ומדביקה מהצד השני. אוקיי, בצורה כזאת. וזה מונח על השולחן. מי שרוצה יכול להניח את זה על צלחת או על כלי אחר. עכשיו נעשה את הידיים. ניקח שני כדורים בקוטר 1 סנטימטר כל אחד, אפילו אפשר 12 מילימטרים. שוב, נלוש אותם ונכדרר. באופן דומה נכין גם את כפות הידיים. שוב, ניצור נחש כזה, כאשר צד אחד שלו הוא צר וצד השני הוא רחב. אתם יכולים גם לראות פה בצפרדיה שלנו שיש לי כאן רחב יותר, וכאן הכפות ידיים הן אומנם מתרחבות, אבל זה בגלל המעיכה שאנחנו עושים. אז מיד אני אגיד לכם איזה גודל, איזה אורך היד אצלי. 5 סנטימטרים, וגם את השני אותו דבר. אוקיי, יש לי 2 אותו דבר, ואז אני עושה באותו אופן את כפות הידיים. לוחצת, מועכת טיפה, גם כאן. בסדר? ואז אחרי שמעכתי, אני יכולה לעשות קיפול קטן. בדיוק כמו שעשיתי את הרגליים האחוריות. ועכשיו שוב באותו אופן אני גם אחתוך את את האצבעות. אני מסמנת לי את שזה יהיה סימטרי, שיהיה לי בעצם 3 אצבעות, בשביל זה אני עושה 2 קווים, ושוב חותכת משולשים עם הקיסם או עם סכין אם אחד ההורים עוזר לי. ואם החיתוך לא יצא מספיק יפה, אני מעדנת אותו ככה עם האצבעות. שוב, אני יוצרת 2 סימנים, ואז אני חותכת ממש משולשים קטנים שיוצרים לי את האצבעות. ניקח את הצפרדיה, נשים לה מעט מים כאן. אם המברשת רכה, אני אפילו לא צריכה לטבול, אם המברשת לחה, אני אפילו לא צריכה לטבול אותה שוב במים. אוקיי, אני מורחת מים, ואז אני שמה את הרגליים הקדמיות בעצם בצורה כזאת שהן מונחות על השולחן, ולמעלה הן מתחברות לכאן. אני מיד אראה לכם את זה, איך זה נראה. אפשר אפילו קצת ללחוץ. אוקיי. עכשיו אנחנו יכולים כבר לעשות קצת כתמים צהובים. אני לוקחת את הבצק הצהוב. לא אמרתי מידה מקודם כי זה לא ממש משנה. אני אעשה מזה מלא כדורים קטנים. ועכשיו אני מורחת איפה שאני רוצה לעשות לו כתמים. אפשר גם בגב. אני לוקחת חתיכה קטנה, יוצרת כדור, ואני יכולה למעוך את זה כבר פה ישר על הגוף עצמו.
אני מניחה ומועכת פה. ואני יכולה למעוך לפני כן. אני יכולה לעשות כדור, למעוך ולהדביק. זה לא משנה. עכשיו ניגש לראש. ניקח כדור ירוק בקוטר 3 סנטימטרים, נלוש אותו היטב בין האצבעות ונכדרר. אתם רואים שהצורה כאן היא לא ממש כדורית אלא קצת כמו פיתה שמנה. אוקיי? אז אנחנו נעשה את זה בצורה כזאת. יש לנו את הכדור, אנחנו נניח אותו על היד, ובעדינות בין שתי הידיים, אבל בחלק הזה, אנחנו קצת נמעך. נוצרה לי כמו פיטה. ואז בין האצבעות אני יכולה כבר להכין את המקום של הפה. ממש לצבות בעדינות. לא חזק. אני אכין עכשיו את המקום לעיניים. אם תסתכלו כאן מהצד, תראו שיש לו כאן מין את החלק של הפה, ואז עוד את הראש. אני לוקחת את הקיסם, כאן אתם רואים את הפה. קצת אני לוקחת משהו כמו 2 סנטימטרים, 1.5 סנטימטר, ואני יוצרת ככה צורה עם הקיסם. ואני יכולה אפילו עוד קצת למעוך. Okay. עכשיו אנחנו נעשה את הפה עצמו. עם הקיסם אנחנו פשוט נתחיל לצייר את הפה. בגלל שזו צפרדע אז אפשר לעשות לה מין שפתיים משורבבות גם כאלה, וזה לא צריך להיות קו מאוד ישר. אתם רואים? אצלי הוא לא ישר בכלל. בקצה אני אוהבת לעשות עיגול כזה, שזה כמו גומה. זה נותן לכן. אם אני רוצה לעשות לשון, אני אפתח לה קצת את הפה בעזרת הקיסם. אני ממש מגלגלת מצד לצד, אני יכולה גם למעלה קצת. אני יכולה להיעזר קצת באצבעות. ניקח את הקיסם, ננעץ אותו כאן בתנועת הברגה עד שאני מגיעה לשולחן. אם נשאר לי כאן יותר משני סנטימטרים, אז אני פשוט שוברת לו את הקצה. אוקיי? אני משאירה פה בין 1.5 סנטימטר ל-2. אני מורחת כאן מעט מים, ואז את הראש שלי אני פשוט משחילה כאן כשהוא באמצע. נראה לכם, אתם רואים? עושה כאן חור באמצע ופשוט משחילה אותו. אני לוקחת את האדום, עכשיו אנחנו יכולים לעשות את הלשון. לשה היטב. בואו נגיד שזה משהו כמו 0.5 סנטימטר, כדור בקוטר 0.5 סנטימטר. ויוצרת ממנו נקניקייה. אני שוברת קיסם אחד לשניים, אני לא צריכה את כל האורך שלו, ואני מכניסה אותו עם החלק השבור פנימה כשהקצה נשאר לי בחוץ, כאן בתוך הפה. אוקיי, תראו מהצד. ואז אני לוקחת את הנקניקייה האדומה שלי ומשחילה על זה.
אני יכולה להוציא ולעשות את זה בחוץ, אבל קודם כל כדאי שיהיה לי פה חור, כי אחר כך יהיה לי קשה מאוד להשחיל. משחילה את זה על זה. ועכשיו אני מועכת את זה. שתהיה לה לשון כזאת דקה ושטוחה. אני ממש מועכת את הלשון על הקיסם בעזרת האצבעות. אתם רואים כאן, אין לי כבר קיסם בקצה, כי את הקצה אנחנו נרצה ללפף מיד, תראו. ואנחנו משאירים את זה שזה נכנס בתוך הצפרדע הירוקה. אוקיי, אז יש לי לשון שטוחה, ואז את הקצה אני פשוט מלפפת. ועכשיו בזהירות או בעזרת אחד ההורים אני פשוט מכניסה בעדינות את הלשון פנימה. אני מורחת כאן מעט מים למעלה. אני לוקחת את שני הכדורים הלבנים שלי, אני יכולה ללוש אותם שוב ולכדרר. אני לקחתי כאן כדור אחד גדול, כדור אחד קטן, אבל אתם יכולים לעשות את זה באותו גודל, פחות או יותר, קוטר, בין חצי סנטימטר לסנטימטר. זה לא ממש משנה. ואני מדביקה כאן. אם רוצים לעשות כמו נחיריים, לוקחים את הקיסם ועושים כאן פשוט שני חורים. עכשיו נעשה את האישונים. אני שמה מעט מאוד מים, לוקחת שחור ויוצרת שני כדורים קטנטנים. אותם אני מדביקה על העיניים הלבנות. גם פה אני בדרך כלל עושה אחד למעלה, אחד למטה, אם זה צפרדע משוגעת כזאת. אז בואו נגיד שזה יהיה למעלה. והעין השנייה תהיה למטה. אוקיי. אם רוצים לעשות לה כמו גבות, אני שמה פה מעט מים על העיניים. אני לוקחת את הירוק שנשאר לי. יש לי עוד איזה חתיכה קטנה. אני יוצרת טיפה, אני אראה שוב איך אני יוצרת טיפה קטנה. אני יוצרת כדור, ומהכדור אני יוצרת טיפה. האצבע בזווית על היד ונוצרת לי טיפה. ואז את החלק הרחב של הטיפה אני מדביקה כלפי פנים. ואז הקצוות למטה. עוד כמה כתמים קטנים צהובים וסיימנו. כמובן שהכתמים יכולים להיות בכל צבע, הם לא חייבים להיות בכלל אם אתם לא רוצים. כל אחד ואיך שהוא רוצה את הצפרדע שלו. סיימנו, אלו הצפרדעים המתוקות שלנו. אני מאוד מקווה שנהניתם כאן ושיצא לכם כמו שרציתם. מאחלת לכם חג הכי שמח בעולם. ואם בא לכם לעשות פעילויות נוספות בבצק סוכר, אז פשוט חפשו בפייסבוק וביוטיוב קרין עמנואל ואתם תמצאו מאוד מהר. ביי ביי!